הזמרת ירדנה ארזי, שזכתה לעבוד עם ליטאי בלהקת הנחל. בוקר טוב, ירדנה. בוקר טוב, אפי. ראיתי אמש בערוץ אחד סרטון מאותם הימים שבו עובד ליטאי עם להקת הנחל. נדמה לי אפילו שזיהיתי אותך שם, על העמדת השיר ולס להגנת הצומח. וראיתי שם המון קריזמה והתלהבות, אפשר לומר מדבקת. זאת הדמות שגם את זוכרת? כן. הייתה לו גם... תראה, אני ראיתי את זה בעיניים של נערה בת 17 וחצי שהגיעה מחיפה ישר לשם. והייתה לו אוטוריטה, בעיקר אוטוריטה ובאמת התלהבות, והוא לימד דבר שאין הרבה שמלמדים, אתה יודע, מלמדים משחק, מלמדים פיתוח קול, אבל הוא לימד פרפורמריות, שזה מקצוע שכאילו לא קיים, אתה יודע, זה נופל בין כל הכיסאות. ובעצם את היסודות שאני קיבלתי למקצוע הזה עד עצם היום הזה, קיבלתי מדני ליטאי, זה איך לעמוד על במה, איך לרכז אליך תשומת לב, איך להגיע במבט אחד אל השורה האחרונה ביציאה, אתה יודע, ולמקד את תשומת הלב, זה דברים באמת, זה סוג של קואוצ'ריות שקיבלתי באמת מדני ליטאי. וזו זכות גדולה. מביני דבר אומרים שליטאי הכניס בין היתר המון שור ואהבה כוכבים לתוכניות הכל כך ישראליות של הלהקות הצבאיות. הזכירו את הכפפות הלבנות בשיר אילו ציפורים, כולם זוכרים את זה מהסרט הלהקה, שהבמה חשוכה לגמרי ואור אולטרה סגול מאיר על הכפפות הלבנות. זה נחשב אז לפורץ דרך הדבר הזה, זה היה בלהקות שלפניי, זה לא היה בלהקה שלי, אבל כן, זה היה נחשב אז למשהו, אתה יודע, מאוד מאוד חדשני, והוא מושפע גם, אני חושבת, מצ'רלי צ'פלין, ואני זוכרת שהוא עשה לנו את הפרוטה והירח, אז היו אלמנטים של צ'רלי צ'פלין ככה מאחורינו, הוא עשה את זה גם עם להקת תיקון מרכז, עם ניצה שאול וכל המחזור שלה. אכן, הוא קיבל השראה, אני חושבת, גם תראה, שיר לשלום, שאני הייתי בלהקה שביצעה אותו, היה מאוד מושפע מהמחזמר שיער. שאתם יורדים אל הקהל, יורדים אל הקהל, כן. נכון. ולשאלה המתבקשת, ירדנה, התפקיד של טוביה צפיר בסרט הלהקה, אכן מייצג את דמותו של דני ליטאי? אני לא יודעת אם ממש מייצגת את דני, היה מאוד מאוד מיוחד. אני חושבת שהם לקחו אלמנטים מה... אף על פי שאצלנו, נגיד, המרד הגדול היה דווקא מול יאיר רוזנבלום. אהה, שעבד איתו ביחד. ירדנה ארזי על הבימאי הנערץ דני ליטאי, שיובא היום למנוחות בשעה 2 בבית העלמין ירקון. תודה ששוחחת איתנו הבוקר. אלי נענת.